כתוב בגמרא, בעבודה זרה בית, יבוא אומות העולם לפני הבורא ויאמרו לו, ריבונו של עולם, הרבה שווקים תיקנו, הרבה מרחצאות עשינו, הרבה כסף וזהב הרבינו, הכל עשינו בשביל ישראל, כדי שיבואו לנפוש בשוויץ ולהתעסק בתורה. עכשיו תפסנו את זה, כן? שאנחנו ניקינו לו את הרחובות, בשביל שאוכל ללכת ולא ינשום אבק, וישב ללמוד תורה במרפסת. אז מגיע לנו שכר. והם יגלו שבאמת כל מה שהם עשו זה בשביל שנוכל לעסוק בתורה. ואילו היו עושים כמו הדברים שאמר רבי יהושע בן לוי, להעמיד שוטרים בבתי כנסת ובתי מדרש, שנתמסר לתורה, אז הם היו זוכים בגדול, בגדול הם היו זוכים. אבל הם לא הבינו את זה בעולם הזה, ותלו את הכל במקרה, ואז אומר להם הקדוש ברוך הוא תשובה, שוטים שבעולם, כל מה שעשיתם, לצורך עצמכם עשיתם, תיקנתם שווקים בשביל ליטול בהם מכס, עשיתם מרחצאות לעדן בהם את עצמכם, כסף וזהב שלי הוא, לא שלכם. אחרי זה ייכנסו מלכות רומי, ואחרי זה מלכות פרס, וכל אומות העולם. כי הם לא ידעו את הסוד שניתן לעם ישראל, שכל המטרה של בריאת העולם, וכל הסוד של קיום העולם, זה שנזכה אנחנו למצב, והתהלכתי בתוככם, בגן עדן אני אלך איתכם ביחד. זה התכלית שבאתם לעולם. וכל הגויים משמשים אותנו, בלי לדעת. בלי לדעת. אתם רואים? עשו מיקרופונים שאני אדבר אתכם בקלות. לא צריך להרים את הכל. עשו מצלמות שאני אשדר עכשיו לכל העולם רואה. אתם רואים? זה הביאו מסין בשביל שיהיה עליי אור ולא יהיה צל על הפנים. אתם רואים? זה עשו שאני רואה את עצמי ואתכם. אתם רואים פה, אני רואה אתכם מקרוב. הכל עשו בשביל שנוכל ללמוד תורה ולהעביר תורה, ובזה אנחנו מקיימים את העולם. ופתאום הם יתפסו את זה, ויגידו, בזכות מה הוא החזיר בתשובה? אם לא הייתי עושה לו את זה ואת זה, מה? היה צריך ללכת ממקום למקום. עכשיו הוא עשה שידור אחד, כל העולם יודע. אז מגיע לנו שכר. שוטים שבעולם, עשיתם את זה בשביל למכור, לעשות דולרים. לא עשיתם את זה בשביל התורה. אם הייתם עושים את זה בשביל התורה, הייתם זוכים בתורה בדיוק אותו דבר. אתם יודעים עד כמה זה? מי שמסייע לצדיק מסחרו. רבי חנניה בן תורדיון, כשהצמידו לו ספוגים, והדליקו אותם כדי שהוא ימות לאט, וראה אותו שומר טליין שהיה לידו וריחם עליו, אמר לו, אם אני מגביר את האש כדי שהוא ימות מהר, אתה מבטיח לי שאני אהיה בעולם הבא איתך? אמר לו, כן. הגביר לו את האש והתגייר וקפץ לתוך האש איתו ביחד, וזכה לחיי העולם הבא ברגע אחד שהוא הקל על הצדיק בייסורים שלו. אז אם אתה מקל על צדיק בעבודת השם שלו, על אחת כמה וכמה. אם היו הגויים מבינים ושומרים עלינו שנלמד תורה, הם היו זוכים בדיוק כמונו. אבל אין להם שכל. אם ביבי היה מבין את זה, וואה, כמה זכויות היו לו. אבל אין לו שכל. אם היה יודע, אל תגעו בבבת עיני. לומדי התורה, אל תגעו. אלה שומרי העולם. קוראים להם נטורי קרתא, שומרי העיר.
עיר שאין בה תלמוד תורה סופה לחרב. אם אין תלמוד תורה אפילו לילדים קטנים, סופה לחרב. זאת אומרת, הכל עומד על התורה. אם לא בריתי שהוגים ביומם בלילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי.